יש כמה מילים שאני חושב שחשוב לנו לדעת איך ללמוד את הגמרא. כשכתוב מנלן, הגמרא שואלת מניין לנו, מה המקור לזה, מה הפסוק בתורה, ולכן התשובה למנלן זה תמיד יהיה פסוק. So פה כשלמדנו למולו מנלן, which is on a different video, התשובה היא וימל אברהם את יצחק בנו. Notice שאני שמתי צבע ירוק כל פעם שיש פסוק. אז מהפסוק וימל אברהם את יצחק בנו, למדנו שהאבא חייב למול את הבן שלו. מהפסוק הימול לכם, כי כתוב לכם פלורל, בלשון רבים, כל זכר, שכל הקהילה, כולם צריכים לדאוג, to worry, שהבן בקהילה הזאת, whatever child, יקבל ברית מילה. אז אם האבא לא עושה את זה, הבית דין או הרב צריך לעשות את זה. הימול לכם כל זכר, this is also green. וגם למדנו שאם הבית דין לא עושה, ואיכד לא ממלא בית דין, we did this already, but לומדים מהפסוק הזה, והראל זכר אשר לא ימול את בשר ארצו ונכרתה. זה פסוק שלישית שלמדנו. אוקיי? תמיד זה מתחיל עם המילה דכתיב. דכתיב כמו שכתוב בתורה. And finally, אז איך לומדים את זה מהפסוק הזה? כי הרי הבן הוא זה שחייב כרת. And we learned from that שאפילו כשאבא עושה ברית מילה לבן, אפילו כשבית דין עושים ברית מילה לבן, המצווה הוא באמת על הבן. How do I know? כי הבן הוא זה שחייב כרת. אז אם הוא יקבל את העונש, obviously, הוא באמת חייב לעשות את זה. So bottom line, אם האבא או הבית דין לא יעשו את זה, הבן עצמו, when he gets old enough, צריך למצוא מישהו שיעשה לו ברית מילה. So היא מנלן דלא מחייבה, איך אני יודע שהאישה לא חייבת? האמא לא חייבת, לומדים את זה מפסוק רביעית, כאשר ציווה אותו אלוקים, אותו, ולא אותה. לא כתוב אותו ולא אותה בפסוק, כתוב כאשר ציווה אותו אלוקים. כמו שהשם ציווה את אברהם. אותו לשון זכר, ולא לשון נקבה. ולכן אמא לא חייבת לתת לבן שלה ברית מילה. ואז מפסוק אחרת, וצו את יהושע וחזקיה ואמצעו, למדנו שכל פעם שכתוב צו, זה לחזק את האדם. What we call ziruz, to hurry, to rush him, to encourage him, לזרז אותו, לעשות את המצווה מיד, and לדורות, למדנו מן היום אשר ציווה השם מעלה, לדורותיכם, שכל פעם שכתוב ציווה, זה לא רק בדור של אברהם, שחייב לתת ברית מילה לבן שלו, אלא בכל דור, כי צו זה לא רק מיד, זירוז, לחזק אותו, למהר אותו, let's go do this, כמו שהיה ביהושע, אלא זה גם כן לדורות, מן היום אשר ציווה השם מעלה לדורותיכם. So these are 5 different פסוקים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, פסוקים שונים שלמדנו. ואז למדנו עוד פסוק, מנלן שהאבא חייב לפדות את הבן, כי כתוב כל בכור בניך תפתה, and we're going to see this something even more, שלומדים את כל בכור בניך תפתה in a moment. והיכא דלא פרקי אבוה, אם האבא לא עשה פרקי זה לפדות את הבן, אם הוא לא עשה פדיון הבן, למדנו שאין בית דין בפדיון הבן, מחייב איהו למפרקי. הוא עצמו, הבן עצמו, when he's old enough, צריך לפדות את עצמו. דכתיב פדו תפתה. למדנו את זה מהפסוק הזה. לפני שהולכים הלאה, למדנו גם כן תוספות. והתוספות שואלים על ברית מילה. בברית מילה כתוב שאמא לא חייבת, כי כתוב אותו ולא, כאשר ציווה אותו אלוקים, ולומדים מזה ולא אותה. שואלים התוספות, ואם תאמר, למה לקרוא? למה צריכים פסוק? מדוע צריכים פסוק בשביל זה? ללמוד אותו, כאשר ציווה אותו אלוקים, אותו ולא אותה, הרי זה מצוות עשה שהזמן גרמה. למה? כי עושים ברית מילה בשמיני, שנימול בשמיני ללידתו. אוקיי? ונשים פטורות ממצוות עשה שהזמן גרמה. אומרים תוספות ויש לומר, אם תאמר is always an introduction, הקדמה לשאלה, ויש לומר בתוספות, זה תמיד הקדמה לתשובה. כיוון דמיום השמיני והלאה אין לה
הפסק, זאת אומרת, אחרי יום שמיני, הוא תמיד צריך לקבל ברית מילה. ביום התשיעי, ביום העשירי, ביום ה-80, אם הוא לא קיבל ברית מילה, יש עדיין מצוות ברית מילה. זה לא נפסק לעולם, המצווה של ברית מילה. אז לכן אומרים תוספות, לאו זמן גרמה, זה לא נקרא זמן גרמה. It's not a set time, זה רק מתחיל ביום השמיני, אבל זה לעולם. זה תשובה אחת. ואחר כך הוא אומר, ואם תאמר, קראתי מצוות הזה זמן גרמה, אין מלין אלא ביום. הרי לא עושים ברית מילה בלילה, ברית מילה בלילה פסולה. ולכן אומרים תוספות, אם זה רק ביום, כמו ציצית, כמו תפילין, זה רק ביום, זה מצוות הזה זמן גרמה. אומרים תוספות, first of all, אולי יש לומר שזה הולך כמאן דאמר, התם דמילה שלא בזמנה נוהגת בין ביום בין בלילה. אולי רק אם עושים ברית מילה בזמן, זה צריך להיות ביום, אבל אם עושים את זה אחרי הזמן, אחרי יום השמיני, you can do it at night as well, ולכן זה לא מצוות עשה שהזמן גרמה. אחר כך למדנו, מה, we did that? הבן, האב חייב לפדות את הבן, למדנו את זה מהפסוק קדש לי כל בכור. כל בכור היה צריך להיות קדוש, וצריכים לפדות אותו, to redeem him, כדי שלא יהיה קדוש. למה צריכים לפדות אותו? We'll see in a second. ומי צריך לפדות? פטר כל רחם. הראשון שיצא מהאימא, וכתוב מבן חודש. And that's why we do it ביום 31, to make sure שהוא בוודאי בן חודש, at least a month old. עושים את זה עם 5 שקלים, ונותנים את זה לכהן, כי זה נאמר לאהרון, והשם נתן את זה לבנים של האהרון, ולכן פדיון הבן הולך לכהן 5 שקלים, ורק אחרי חודש, so from day 31, יום ה-31, וזה רק שייך עם שני ההורים, שניהם ישראלים, כי אם הם לוי או כהן, לא עושים פדיון הבן. מדוע עושים פדיון הבן? כתוב פה, that's a question that the Ben was going to ask in the future. We call him the Ben התם. ויקי שלך בנך מלך לאמור, מה זאת? הבן שואל, מה זה? מה זה הפדיון הבן הזה? What is that? הבן שואל שאלה פשוטה, and therefore בהגדה כתוב שהוא היה בן התם. Anyway, אז אומרים לו בחוזק יד עושים השם במצרים, השם הוציא אותנו במצרים מיידלי בחוזק יד, והיא כי הקשה פרעה לשלחנו, כשפרעה לא רצה לשלוח אותנו, ויהרוג השם כל בכור בארץ מצרים. כל הבכורים הוא הרג. אפילו בכור בהמה, על כן, because he killed all the בכור, אבל הוא לא הרג את הבכורים של ישראל, כל בכור בני אפדה. צריכים לפדות את הבן שלי חודש ומעלה, שאנחנו עושים את זה ביום ה-31. The juniors have to know the next 2 Gemarot, and the sophomores only have to know the next Gemara. We'll do them both very quickly. שתי דברים. דבר ראשון, תנו רבנן, זה גם מילת מפתח. תנו רבנן means הרבנים למדו, and we always know שמיד אחרי זה יבוא ברייתא, תמיד. It's going to be on the test, please know that. Okay, לפדות את הבנו ולעלות לרגל. אם יש מצוות פדיון הבן שעולה 5 שקלים, כמו שאמרנו, האם הוא צריך לעשות פדיון הבן, או אם זה 3 רגלים, פסח, שבועות וסוכות, אז יש לו מצווה לעלות לרגל, לעלות לירושלים כדי להביא קורבן. אז הוא עולה לירושלים כדי להביא קורבן, וזה עולה כסף. So which one can he can't do both. אין לו מספיק כסף לעשות את שניהם. אז הדין הוא פודה את בנו ואחר כך עולה לרגל. הוא צריך לעשות פדיון הבן קודם. רבי יהודה אומר, עולה לרגל ואחר כך פודה את בנו. רבי יהודה אומר, no, עלייה לרגל זה יותר חשוב. למה? למה רבי יהודה אומר את זה? הוא נותן סיבה שזו מצווה עוברת, וזו מצווה שאינה עוברת. המצווה של עלייה לרגל, זה ייגמר בעוד 8 ימים. אין פסח, אין שבועות, בעוד יום אחד, בעוד 8 ימים בסוכות, 7 ימים בפסח, המצווה הזאת ילך, and it's never going to come back.
נכון, בחג הבא, אני יכול לעשות את זה עוד פעם, אבל המצווה הזאת עכשיו, זה ילך, זה מצווה עוברת. בפדיון הבן, זה מצווה ביום ה-31, זה גם מצווה ביום ה-60, וביום ה-80, אצלו מצווה, זה לא עובר. ולכן רבי יהודה אומר, שפדיון הבן, מי הוא השיטה הראשונה? We call that the תנא קמא. התנא הראשון, אם לא כתוב את השם, we call it תנא קמא, or רבנן, the rabbis. אומרת הגמרא, אני מבין את דברי רבי יהודה, בשלמה לרבי יהודה. זה בסדר לפי רבי יהודה, אני מבין מדוע רבי יהודה אומר שעלייה לרגל זה בא קודם, כדאקה אמר תמה, הוא אמר סיבה, הוא הסביר לנו מדוע זה בא קודם. אלא לרבנן, אבל לפי הרבנן, התנא קמא, מה תמיו, מה הסיבה של הרבנן שפדיון הבן בא קודם, הוא לא אמר. As Omer, here's this new pasuk. What is this? The 7th pasuk we learn. Kol bechor banecha tifteh v'hadar lo yiru panai rikam. יש שתי מצוות באותו פסוק. Kol bechor banecha tifteh זה פדיון הבן, ואחר כך לא יראו פני ריקם, אל תבוא לבית המקדש ריק, בלי שום קורבן, כשבאים בעלייה לרגל, this part of the pasuk מדבר על עלייה לרגל, כשעושים עלייה לרגל צריכים להביא קורבן. זאת אומרת שבכור, ועלייה לרגל זה באותו פסוק. And which one comes first? בכור. ולכן כאן אומר פדיון הבן בא לפני עלייה לרגל. They're both in the same פסוק. אחד בא לפני השני. That's the end of what we learned for the sophomores. The juniors, we learned this next piece. Tanu Rabbanan, again, lamdu harabanim, hakavana sharabanim lamdu babraita. So I know a braita is about to start. Braita shoelet minayin, she'im hayu lo chamisha banim mechamish nashim, shechayav liftod et kulam, minayin again, just like Manoan, maha makor, me'efo ze ba, and I know a pasuk is going to come, and kol b'chor b'necha tifteh, this pasuk we've had many times already, kol b'chor b'necha tifteh melamed oti, she'im hayu la'adam, חמישה בנים מחמש נשים, אז הוא צריך לפדות את כל הבנים, 1 through 5. למה? כי we're going to go back to our Gemara. מדוע הוא צריך לעשות את זה? כי כתוב כל בכור בניך תפתה, כל הבכורים. So that means even if you have more than one, צריכים לפדות את כולם. פשיטה, שואלת הגמרא, isn't that obvious? הרי זה ברור שצריכים לפדות את כולם, כי כתוב בפטר רחם תלה רחמנה. התורה תלה depended את המצווה על פטר רחם, כמו שלמדנו, הראשון שיצא מהאימא, ואם זה ראשון שיצא מהאימא, it doesn't matter who's the firstborn לאבא, זה אכפת לנו מי הוא הראשון לאימא, אז למה צריכים את זה? אומרת הגמרא, I need it. מדוע אני צריך את זה? מדוע אני צריך את זה? כי מהו דתימה? Again, words would mean almost the same thing as ilema we had before. Ilema, and at the beginning of the Gemara, and mao detema here, both mean ma hayiti omer or ma hayiti choshev, or im tomar. In Elam it means im tomar. Mao detema means ma hayiti choshev, but they're both the same thing. Ma hayiti omer, beli hapasuk hazeh. I know what's going to follow. Ze lo nachon. What's not right? Nelef bechor minachala. Hayiti choshev sheyesh גזירה שווה, כתוב בכור בירושה, כתוב בכור בפדיון הבן. הייתי חושב שכמו שבנחלה בירושה, הבכור הוא הראשון לאבא, and we learned in the pasuk, שהראשון לאבא צריך לקבל פי 2, צריך לקבל כפל, twice the inheritance, זה נקרא double or פי 2, as where is that? Oh, come on. Yeah. Pishnaim, double the inheritance. So, Haiti Choshev. Why is that? Because he's called Reshit. Oh no, his first strength. Haben Harishon Hayad Joe. He was born first in 2013. Okay? V'lachen, hu haben shemekabel Pishnaim. Hu haben shekabel double the inheritance. V'lo kulam achirim. How does that work by double the inheritance? Im hayala abba $1 million. Kol echad. Mikabel $166,000, except for Joe. Joe Mikabel twice that, 166,000 and another 166,000. Every other kid Mikabel at 1/6
of the inheritance here. You split into 6 equal parts. V'kol echad mekabel 1/6, except Joe gets 2/6. Hu mekabel pi shnayim. So הייתי חושב שכמו שבכור בנחלה בירושה זה הראשון, I might have thought that גם בכור בפדיון הבן זה הראשון, כמשמע לן, no, כולם הם הבכורים בפדיון הבן.